אהלן, שלום לכולם, ברוכים הבאים ל-Level C, הרמה הגבוהה ביותר. כאן ב-Level C אני אדבר uh, בחופשיות, uh, אני אנסה לדבר בשפה היומיומית שלי. Uh, כמו שאני מדבר ביום-יום, אני גם אשתמש ב... אני אשתמש גם במילים גבוהות יותר מאשר ברמות אחרות. Um, זהו, אז אנחנו נעשה היכרות קצרה. Uh, וגם אני אסביר קצת על הערוץ, זה מה שנעשה בסרטון הזה. בואו נתחיל. אוקיי, okay, אז אני ETL. השם שלי ETL. Uh, סליחה, uh, השם שלי ETL, אני גר בישראל. בירושלים. במקור אני מדולב, מהיישוב דולב, שנמצא קרוב ל... לעיר מודיעין, מי שמכיר. ופה בערוץ שלי אני מלמד עברית כמובן, כמו שהבנתם. קודם כל, כל הכבוד על העברית שלכם. יש לכם עברית מצוינת. אם אתם ב-level C, זה אומר שממש ממש התקדמתם עם העברית שלכם, עשיתם דרך ארוכה, אז סחתן. כל הכבוד. אני רוצה גם להרחיב טיפה ל-Level C, אני באמת uh, אדבר באופן שוטף יותר, uh, במהירות גבוהה יותר. אם זה טיפה קשה אז אפשר גם באמת להנמיך את המהירות, ביוטיוב יש את האפשרות לעשות את זה. Uh, תסתכלו שם בסרגל כלים. כמובן יש גם כתוביות, אז אתם יכולים להשתמש בזה. זהו, אז אני כמובן אשתמש גם במילים גבוהות יותר, ו... לפעמים כשאני אחשוב שצריך להסביר, אז אני אסביר, אבל שוב, יותר בעזרת מלל כדי להרחיב את אוצר המילים שלכם. עם זהו, חיכיתי הרבה זמן לעשות level C. רציתי לפני כן לעשות את הרמות הנמוכות יותר, כדי לעזור לאלה שבכלל לא יודעים עברית עדיין. וכאן המטרה זה באמת ב-level C, זה באמת לקחת את העברית שלכם ולהעיף אותה למעלה. לרמה כאילו הכי גבוהה שיש, בעזרת השם, רמת שפת אם, עברית שוטפת, זאת המטרה. זהו, אז סיפרתי קצת על עצמי, איפה אני גר, אני גם ממש מבקש שאתם בעצמכם גם תכתבו למטה בתגובות, אפשר בסוף הסרטון. מאיפה אתם? מי אתם? מה הסיפור שלכם? למה אתם רוצים ללמוד עברית? ככה שנוכל קצת להכיר. במסגרת ההכירות אני גם אספר לכם, למה בעצם פתחתי את הערוץ הזה. אז הסיבה, יש כמה סיבות. קודם כל, כי אני מאוד אוהב את יוטיוב, אני נמצא בו המון, אני לומד ממנו המון. זכיתי גם ללמוד ממנו שפות, ממש לשפר את האנגלית שלי, יש לי אנגלית, ברוך השם, מאוד טובה. ללמוד קצת ספרדית, יש לי ספרדית ככה ברמה סבירה. וצרפתית, uh, אני עכשיו באמצע ללמוד צרפתית. האמת שיש ערוץ, uh, French Comprehensible Input, שכדאי לתת לו קרדיט, כי הוא נתן לי באמת השראה, וככה מאוד עזר לי בצרפתית, אחלה מורה, וגם uh, זה ממש השראה לערוץ הזה. אז אם בא לכם ללמוד צרפתית, זה המקום הנכון לעשות את זה ביוטיוב. בערוץ French Comprehensible Input. <laughs> עד לכאן הקרדיט. אוקיי, okay, אז אני גם מאוד אוהב שפות כמו שהבנתם, אז זה היה חיבור טבעי כזה. חוץ מזה, סיבה נוספת אה, ומרכזית, אה, זה היה בעקבות ההרצאה שראיתי, הרצאה שהעביר מוטי יוגב, אני אראה לכם אותו. מוטי יוגב, האמת שהוא שכן שלי, במקור אני מדולב והוא גם גר בדולב. במקור הכוונה, פעם בהתחלה, המקור, המוצא, אני מדולב. כרגע אני גר בירושלים, אבל בעבר גרתי בדולב. אני עדיין גר בדולב, אפשר לומר, כי עדיין אין לי את הבית שלי. זו דירה זמנית שאני גר בה. ההורים שלי גרים בדולב. ואני מגיע לשם אה, לסופה לסופאשים וכאלה. אה, עדיין יש לי שם חדר והכל. <laughs> סגור סוגריים. אז מוטי יוגב הוא שכן שלי. אה, בן אדם מדהים. עושה המון דברים. בעבר היה גם חבר כנסת. אה, ראיתי הרצאה שלו בקפה דעת. בוא נראה אם נמצא את זה. אני בכל מקרה אשים קישור. כן, הנה. אלם במילואים מוטי יוגב, אלם זה ראשי תיבות של אלוף משנה, אה, זה דרגה בצבא, דרגה ששמים פה על, ה... אה, על הכתף, נכון? בצבא יש, אה, אה, יש טוראי, קצין, זה דרגות. אז אלם זה דרגה בצבא, אה, אלם במילואים מוטי יוגב, סיפור העלייה והקליטה של בני מנשה. Uh, עכשיו אני לא סגור באיזה מסגרת, כאילו בא, באיזה תפקיד הוא נמצא, מוטי יוגב בטח מדבר על זה בהרצאה, אני לא זוכר. Uh, אני אשים קישור, כמו שאמרתי, ואני <laughs> קצת מתפזר, אבל אני, אני רק אגיד שב-level c אני אעשה את זה הרבה. אני אשים קישורים להרצאות או לתכנים אחרים מחוץ לערוץ שלי. כי אני חושב שזה ממש ממש יכול לעזור לכם לשפר את העברית שלכם. אחד הדברים הכי חשובים בלימוד שפה זה לשמוע המון המון המון. וזה שיהיה לכם ככה מגוון ועוד אפשרויות אה, לשמוע תכנים איכותיים בעברית, אה, עברית אה, מדוברת, ישראלית, זה פשוט מצוין. אז אני אשים את הכישור הזה למטה, אם זה מעניין אתכם תצפו, הרצאה מאוד מעניינת. אה, הוא מתמקד שם בבני המנשה, אבל הוא גם מדבר על הקליטה באופן כללי. עכשיו, אחד הדברים שהוא אומר שם, שהמדד, אחד הפרמטרים, המדדים לקליטה טובה, זו השפה. אם בן אדם מצליח לרכוש את השפה העברית, אז הוא נקלט במדינה, בישראל, בצורה מצוינת. ואם לא, אז יש לו המון קשיים, קשיים בקליטה. קליטה, הכוונה, אה, בקונטקסט הזה, בהקשר הזה, הכוונה כשבן אדם הולך למדינה אחרת ורוצה לגור שם, אז בעצם אם הוא משתלב טוב בתוך החברה, בתוך המדינה, בתוך הסביבה, אז אנחנו נקרא לזה שהוא נקלט טוב במדינה. עוד קצת הרחבה על המילה קליטה, קליטה יש גם בטלפון סלולרי, קליטה סלולרית של האנטנה. כשיש קליטה טובה שומעים מצוין, וכשאין קליטה אז שומעים מקוטע, שומעים לא ברור, יש רעשים אולי. אז זה גם במילה קליטה. עוד, עוד דוגמה טובה למילה קליטה, זה יהיה בצמחים. כשיש לנו צמח, אנחנו, לפני שיש צמח, יש זרע שנמצא בתוך האדמה, ואם הזרע הזה נקלט טוב, אז הוא באמת גם צומח, הוא מצמיח שורשים וצומח באופן בריא וטוב. אז זה קליטה. אנחנו בהמשך נשמע שוב פעם מילה על קליט... עוד מילה ממשפחת... מאותה משפחה. זה ב hebrew Comprehensible Input, אז התרגום המילולי של... אינפוט זה קלט, אנחנו נדבר על זה עוד שנייה בהמשך, בכל מקרה. אז זה מה שמוטי היקר אמר בהרצאה. הוא אמר שברגע שיש לבן אדם שפה טובה, הוא נקלט פה בצורה מצוינת. אז אני שמעתי את זה, וחשבתי שאני יכול לעזור. <laughs> כשחשבתי מה... יצא לי לחשוב איך אני יכול ככה לתת כתף, במיוחד לאור המצב. אנחנו עכשיו במלחמה בעקבות האירועים של 7 באוקטובר. אני פשוט לא יודע מתי אתם תראו את זה. אז העם המדהים הזה, שכל אחד, בטח שמעתם סיפורים, אם לא, אני אשים כמה למטה. באמת, אנשים מדהימים. אין על העם הזה, אני מאוהב. אני אשים קישור למטה, כמה קישורים של סיפורים של אנשים פשוטים שגרים פה במדינה ופשוט לקחו יוזמות ועשו דברים מדהימים. באמת סיפורים מדהימים, אני אשים כמה. אז אני אמרתי, איך אני יכול ככה לעזור, לתת את התרומה שלי, ואמרתי, וואו, זה אופציה. במיוחד שבעקבות uh, כל האנטישמיות שעכשיו מתחילה לגאות בעולם, לגאות הכוונה, זה ממשפחת המילים של uh, גאות ושפל. זה נכון? אתם מכירים, אני לא יודע אם אתם מכירים את המילים, זה בקשר ל, לים. לים יש גאות ושפל. כשהים מתחיל לעלות זה הגאות, וכשהוא uh, יורד טיפה, אז זה השפל. אפשר גם לשמוע את המילה גאווה, גאווה זה גם מהמשפחת, מאותה משפחת מילים, גאות, גאווה, לגאות, אז לגאות זה לעלות, אז האנטישמיות שעכשיו גואה בכל רחבי העולם, אנטישמיות שעולה וצצה, אז היא כמובן תביא עוד עולים חדשים לפה לארץ בעזרת השם, וגם בלי קשר. יש המון עלייה, ברוך השם, לארץ. וחשבתי שזה יכול להיות אחלה אה, הזדמנות ואחלה תרומה אה, לכל העולים החדשים אה, שיכולו להיכנס פה לערוץ הזה וללמוד את השפה העברית בקלות ובכיף, אה, בעזרת השם. אה, וזה גם ה... זה החזון שלי, שכל מי שירצה ככה ללמוד עברית יוכל להגיע לפה לערוץ, וללמוד בכיף. החזון שלי, חזון, אני גם אגיד כמה מילים על החזון, למי שלא מכיר את המילה. אפשר לראות לדוגמה את הרצל, חוזה המדינה. חוזה, בן אדם שהוא חוזה משהו, לחזות זה לראות למרחוק. אז הרצל, שהוא היה חוזה המדינה, אז הוא גם, החזון שלו בעצם היה שתקום מדינת היהודים. היום אנחנו קוראים לה מדינת ישראל, אבל אז הוא קרא לה מדינת היהודים. זה היה החזון שלו. החזון שלי זה שכל מי שירצה ללמוד עברית יוכל להיכנס לערוץ וללמוד עברית בכיף. אה, אוקיי, זה ככה למה פתחתי את הערוץ הזה. בבקשה, בבקשה. אה, תכתבו למטה גם אתם, תשתפו קצת. מי אתם, מאיפה אתם, מה הסיפור שלכם, אני ממש חושב שזה יכול ככה ליצור איזושהי קהילה, איזשהו עניין בינינו מעבר לתכנים, שתהיה בינינו איזושהי תקשורת, וככה זה יכול לעודד אותי להוסיף תכנים לערוץ ולעודד אתכם ככה להיכנס ולשפר את העברית שלכם. אז אני חושב שזה יחל רעיון, אז בבקשה בבקשה שתפו פעולה. נכתבו למטה בתגובות, אני ממש אשמח להכיר אתכם. עוד כמה מילים על השם של הערוץ, Comprehensible Input, Hebrew Comprehensible Input. אז מה זה Comprehensible Input? כמו שאמרתי מקודם, זאת השיטה. זאת השיטה שבה אני מלמד פה את השפה העברית. אז Input, כמו שאמרנו, זה קלט. וקלט זה באמת מלשון קליטה, כמו קליטה בסלולר, או קליטה בישראל. Um, האמת שהמילה קלט היא ממש um, מרכזית בתחום המחשוב. בתחום המחשוב והאוט... והאוטומציה, מלשון uh, אוטומטיקה, אוט... אוטומטי, קלט okay? uh, הוא כלל הנתונים המגיעים אל המחשב או אל מכשיר אוטומטי אחר מן העולם שמחוצה לו. כלומר קלט זה כל דבר שמגיע מחוץ למחשב לתוך המחשב. אמצעי קלט הם כלל האמצעים להזנת המחשב. אמצעי קלט זה בעצם כלים שדרכם המחשב קולט. לדוגמה מקלדת, מקלדת זה מכשיר קלט, זה אמצעי קלט, גם העכבר כמובן, העכבר של המחשב. זה אמצעי קלט, דרכו המחשב, دר, דרכו מזינים את המחשב ודרכו מגיעה אינפורמציה ומידע למחשב. אז זה קלט. אז input זה קלט. Comprehensible בעברית זה מובן. אז תרגום מילולי של Comprehensible input יהיה קלט מובן. אבל אני חושב שתרגום מדויק יותר יהיה מסר שמבינים, מסר מובן. ומה uh, שזה אומר, זה שם מפוצץ כזה, אבל מה שזה אומר זה מאוד פשוט. השיטה של Comprehensible Input, מסרים שמבינים, היא פשוט ללמוד שפה דרך מסרים שמבינים. כלומר, כשאני שומע שפה חדשה ואני מבין את המסר הכללי של הדובר של מי שמדבר את השפה, אני מתחיל לקלוט את השפה, מתחיל להבין אותה, המוח שלי שמתוכנת ללמוד שפות באופן טבעי. ממש בקסם, כמו קסם, הוא מתחיל לקלוט את השפה ולרכוש את השפה, להתחיל להבין מילים. כלומר, שוב, כש כשאני שומע שפה חדשה שאני לא מכיר, אני לא מבין כל מילה, אני... אני לא מבין למעשה, אני לא מבין אפילו מילה אחת. אבל אם אני מבין את המסר הכללי, אני מבין את הרעיון שהבן אדם רוצה להגיד, אז בצורה הזאת, גם אם אני לא מבין כל מילה, אני מתחיל להבין את השפה. זאת השיטה, זאת השיטה. אני אתן דוגמה קטנה. תדמיינו שאתם בכלל לא מבינים עברית, ואני אומר לכם, שלום, אני איתי אל. זאת היד שלי, יד. זאת עוד יד שלי. יש לי שתי ידיים. אחת, שתיים. שתי ידיים. <laughs> אוקיי, עכשיו תדמיינו שאתם לא מבינים עברית. אז אתם לא הייתם מבינים כל מילה, לא הייתם מבינים מה זה אני. לא הייתם מבינים מה זה יש, מה זה לי, מה זה שתי, מה זה ידיים, לא הייתם מבינים. אולי שתי, כן, כי עשיתי ממש... אבל uh, הייתם מבינים שאני אתי-אל, השם שלי אתי-אל, ו... ושאני מדבר על ידיים, ו... ושיש לי שתיים כאלה, <laughs> כן? <laughs> הייתם מבינים את המסר, לא כל מילה שאמרתי. בדרך הזאת, כשלומדים ככה, אז מתחילים להבין באופן אוטומטי, באופן טבעי, לבד, המוח עושה את זה לבד, לא צריך להתאמץ יותר מדי, זה קורה באופן טבעי. ככה מתחילים להבין את השפה. יותר מזה, מי שהמציא את המושג הזה, Comprehensible Input, זה אחד בשם סטיבן קרשן. אני רוצה שתראו אותו. סטיבן קרשן, זה האיש. Uh, הוא בלשן אמריקאי, פה כתוב אמריקני, לא יודע למה, בעיקרון אומרים אמריקאי, נשמע לי באבויות הטוב. <laughs> uh, בלשן אמריקאי, uh, בלשן זה מקצוע. מקצוע של חקר שפות. הוא חוקר שפות, הוא לומד את uh, תהליך הלמידה של השפה, את מבנה השפה או שפות באופן כללי. זה המקצוע שלו. מקצוע, כמו שנגרות, נגרות זה גם מקצוע. נגר, אני אראה לכם רגע. למקרה שאתם לא מכירים את המילה. נגר, סליחה. נגר זה אדם שעוסק בעץ. הוא בעצם בונה, בעזרת עץ הוא בונה רהיטים, בונה ארונות, שולחנות וכאלה. אז נגר זה מקצוע. מהנדס בניין זה מקצוע. אדם שמתכנן בניינים, האמת שאפשר גם אדריכל, זה גם מקצוע. אדם שבאמת מתכנן יותר את המבנים, איך הם יראו, מהנדס בניין, אני חושב שזה בן אדם שיותר נמצא בשטח ומוודא שהתוכניות של האדריכל באמת קורות. לא רק מוודא, אולי גם כנראה שזה יותר מורכב מזה, אבל אדריכל זה כנראה הבן אדם שיותר מתכנן, נראה לי. בכל מקרה, זה מקצועות ממש כמו בלשן. בלשן זה אדם שחוקר שפות. מאמר מוסגר, <laughs> בגלל שזה חוקר, זה דומה <laughs> äh, לאדם שלבלשן, äh, לבלש, סליחה, לבלש. עכשיו, המילה בלש והמילה בלשן זה שתי מילים שונות ושתי מקצועות שונות, שתי מקצועות äh, äh, שונים לגמרי. בלש זה כמו שרלוק הומס, בן אדם שבולש ו... ומחפש. אה, ובלשן זה אדם שחוקר שפות, כמו שאמרתי. זה מאמר מוסגר. מעניין לראות אם יש קשר ביניהם בכל זאת. אה, אני לא יודע, אני אבדוק את זה אבל. אני אבדוק את זה, אני אעדכן אתכם, אולי נעשה לזה סרטון נפרד. <laughs> אז זה סטיבן קרשן, בלשן אמריקאי. הוא זה שטבע את המושג הזה, Comprehensible Input, והוא דיבר על השיטה הזאתי. ומה שבאתי להגיד זה שהוא אמר אמירה מאוד נועזת, מאוד אמיצה, אולי אפילו מפתיעה. הוא טוען שהשיטה Comprehensible Input, זה בעצם השיטה היחידה, הדרך היחידה, היחידה ללמוד שפה חדשה. בעצם כל אדם שלומד שפה חדשה, עושה את זה דרך קומפרנסיבול אינפוט. והאמת שאני מסכים איתו. מהניסיון שלי בללמוד שפות, אני ממש מסכים. אני חושב שזאת הדרך היחידה והטובה ביותר כשמתמקדים בצורה הזאת ומתאימים את, ה... את הרמה של השפה ש... ששומעים לרמה כזאת שמבינים באמת את המסר הכללי. אני חושב שכדאי אזור ה... זה כמובן משתנה, כי כשאתה בהתחלה אתה לא מבין כלום, אבל אולי אזור ה-80% הבנה זה ככה הנקודה הכי טובה, האיזון הכי טוב. אבל כמובן אפשר גם פחות, גם יותר, תנסו גם בעצמכם. זה משהו שממש אפשר לשחק איתו. בכל מקרה, אפשר גם לראות ממש ילדים קטנים שהם לומדים שפה, זה ממש הצורה שהם לומדים. כי הם לומדים, הם שומעים את המילים ואת השפה בהקשר. כלומר, המסר הוא מובן, מדברים אליהם בצורה מאוד פשוטה ו, ובתוך הקשר מאוד ברור, והם שומעים את השפה, וככה לאט לאט המוח קולט את המילים ואת השפה. Ee, זהו אז זה סטיבן קרשן, קומפרנסיבול אינפוט, לכן קראתי ככה לערוץ שלי. זהו בבקשה בבקשה שוב, תכתבו למטה, אה, תשתפו מי אתם, כל דבר אחר אני אשמח להכיר אתכם, תודה רבה, נתראה בסרטון הבא, נתראה.